שוב אנחנו נפגשים במסגרת המפגש השבועי שלנו, והיום נתבונן בעזרת השם בנושא מאוד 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 חשוב, מאוד מרכזי בחיי האדם, התגברות על כעסים. ניקח לעצמנו את הפרויקט הזה לשבוע הקרוב, נראה כמה עצות איך להתגבר על כעסים, כי מידת הכעס כידוע היא הרסנית, היא שורפת, היא מחלה, היא מזיקה, היא גורמת לקצרים, לסכסוכים, לירידה פנימית של האדם עצמו. הבעיה הכי גדולה בכעס, שקשה מאוד להתכונן. כי זה פתאום בא. עשו איזה מהלך שמאוד מפריע, מאוד מציק, ואז הכעס בא לידי ביטוי. זה לא כמו סוג של עבירה מסוימת שיש לך עוד זמן לחשוב, אני אוכל או לא אוכל את האוכל הזה. אלא לפתע ההתלהטות באה מאליה. לכן, כמו בכל מלחמה, צריך להכין כלי נשק לפני, כדי שבשעת הקרב נוכל להשתמש באותם כלי נשק. ראשית, להחליט שאנחנו באמת לא רוצים את זה. מי שלא סולד מכעס, למה שלא יכעס? צריך קודם כל לסלוד. חז"ל אמרו שאדם שכועס מביא על עצמו כל מיני צרות, כל מיני איסורים. גם מחלות בריאותיות, גם נפשיות, גם מבחינה רוחנית. הזוהר הקדוש אומר שכשאדם כועס, עלול לאבד את בת זוגו. מה הקשר? בחור, כעס, אם מלכתחילה זו הייתה צריכה להיות אשתו, בחורה נפלאה, בגלל הכעס יכולים להחליף אותה במישהי אחרת שהיא פחות טובה. או אם היא כעסה, אותו דבר. למה? מה זה כל כך אמור? התשובה היא, כשהאדם כועס, מסבירים המקובלים, ישנו רובד בנשמה שמסתלק ממנו. כלומר, אם עד עכשיו הוא היה נשמה ברמה גבוהה, הוא יכול לאבד חלק מסוים מהדרגה הרוחנית שנמצאת בנשמתו. ואז אם לפני כן הבחורה שהיא ברמה כזו הייתה מתאימה לו, כעת שהוא נהיה קטן יותר מבחינה רוחנית, היא לא בשבילו, מחליפים לו במישהי אחרת. אומר הזוהר, רק כשאדם עושה תשובה על הכעס שלו, מתחרט על הכעסים שהיו, מקבל על עצמו, באמת אני יותר לא כועס, אשתדל, שוב יכול להחזיר לעצמו את המדרגה הרוחנית, ממילא גם את בת זוגו או את בן זוגה האמיתי. עד כאן לעניין הסלידה מהכעס, שאדם צריך להחליט, אני באמת לא רוצה לכעוס יותר. מבחינה מעשית, איך עושים את זה? ראשית, עצה טובה, לקבל קבלה שלפני שאני כועס אני מבצע פעולה כלשהי. יכול להיות למזוג כוס מים, ואחר כך לצעוק. הוא מרגיש בערה, הוא רוצה להתפרץ. נכון, אבל אני חייב למזוג קודם כוס מים. לקפל מגבת. זו יכולה להיות החלטה מאוד שלעומד מן הצד נראית שטותית לחלוטין. אבל חייבים את הפסק זמן. היה אחד מחכמי ישראל שקנה לעצמו חולצה בצבע מיוחד, קרא לזו החולצה של כעס. אני אף פעם לא מתפרץ, לא על אשתי, לא על ילדיי, לפני שאני לובש את החולצה הזו. למה הוא עשה את זה? כדי שעד שאני הולך, לובש וחוזר, יש לי זמן להתבונן איך לפעול, גם אם הוא יצעק אחר כך ברמה אחרת, יותר בסבלנות. היה לו זמן להתבוננות. זו עצה אחת. עצה שנייה, תמיד להרגיל את עצמנו, כמו שאמרתי, להכין כלי נשק לפני, להכין את עצמנו בהבנה ותובנה פנימית שיש בורא לעולם והכל בהשגחה פרטית. אז אם קרה שהילד שבר צלחת מאוד יקרה, שאני הבאתי אותה מחול וירשתי אותה מהסבתא, לא משנה, מאוד יקרה לי, והילד שבר ומרגיש עצבים, לדעת שאם הצלחת נשברה, יש חשבון מלמעלה מדוע היא נשברה. וכנראה שזה לטובתי. מי יודע איזו גזרה הייתה צריכה לבוא עליי או על בני ביתי, והצלחת הזאת הייתה כפרה על אותה גזרה שהייתה צריכה להיות. הכסף הלך, נשבר, התקלקל, עשו משהו שלא לפי רצוני, כפרת אבונות. אז על מה לכעוס? אם הכל בסופו של דבר יוצא לטובה, על מה לכעוס? זו עבודה גדולה, אבל היא בהישג יד, להכין את עצמנו לקראת ולהשקיע. עצה נוספת, לקחת מחברת, כך כותב הפלא יועץ. לקחת מחברת, ובכל פעם ששומעים, לומדים, או לקחת ספרים מיוחדים שעוסקים בזה, כמה הכעס לא טוב, עצות איך להתגבר על כעסים, בספר מפתחות לחיים יש לי שם פרק שהבאתי על עניין הכעס, עם הרבה עצות והרבה הדרכה כיצד להתגבר על כעסים. כל ספר שאתה רואה, עצה טובה, שמעת, לרשום לעצמך, תיצור כמין ספר שלך. מחברת אישית, שאתה או את רושמים לעצמך, רושמים, מכינים, וכך פעם בשבוע לקרוא במחברת הזו. זה דבר שזו עצה לאורך זמן, אבל יש לך את החומר שלך, דבר שמדבר אליך, איך להתגבר על הכעס.
עצה נוספת שבה נסיים, לקנוס את עצמנו. לא חייב להיות קנס כספי. למשל, בחורה שרגילה בכל בוקר לשתות כוס קפה עם חלב. זה מרענן אותה. היא לא אוהבת תה, היא אוהבת קפה עם חלב. אבל היא רואה שהיא טיפוס כעסן ועצבני, מדברת שלא כראוי עם ההורים או עם החברות. היא אומרת לעצמה, אם אני אכעס שוב, כפי שכעסתי כעת ברמה כזו, אני מקבלת על עצמי במשך 3 ימים לשתות תה כשאני קמה בבוקר. היא מיד מתקוממת, אבל אני לא אוהבת תה. נכון, אבל זה הכנס אם אני כועסת שוב. היא כעסה, באמת 3 ימים היא שותה תה בבוקר, וזה ממש קשה לה, והיא לא אוהבת את זה, אבל היא שותה, מה לעשות? כנס, צריכים לעמוד בכנס. לאחר 3 ימים כאלה, שוב הכעיסו אותה על איזה עניין, והיא מרגישה את הבערה הפנימית, היא באה להתפרץ. ואז לפתע מה המחשבה שחולפת לה בראש? מה עכשיו, עוד הפעם 3 ימים לשתות תה בבוקר? והיא תראה שהיא יכולה להתגבר על עצמה. זה נראה שטותי, אבל זה עובד. על היצר הרע כתוב, בתחבולות תעשה מלחמה. צריך ללכת איתו בתחבולות, לפעמים למצוא שיטות, איך באמת להתגבר עליו ולנצח אותו. אז ניקח באמת לעצמנו לשבוע הקרוב בעזרת השם, קבלה מדי יום, תמיד לתת לעצמנו ברקע של הראש, להשאיר שם בפינה את המחשבה הזו, אני עכשיו עובד על מידת הכעס. אני עכשיו עובדת על מידת הכעס. וכשעובדים על כך שבוע, מתגברים, גם אם נופלים, שוב קמים, מתייצבים, זה דבר שיכול אחר כך ללוות את האדם ולסייע לו במשך כל החיים. ואדם שמתגבר על הכעס, זו מדרגה שממנה ניתן לעלות למדרגות נוספות, כמו שכותב הרמב"ן באיגרת המפורסמת שלו, שכאשר תתגבר על הכעס, תעלה על לבך מידת הענווה, וכן הלאה, עד שאדם מגיע לשלמות הרוחנית שלו. בהצלחה לכולנו.